שלום מאזינים יקרים, כיף שאתם איתנו. המטרה שלנו כאן בפודקאסט, פשוט לחיות בריא, היא לעודד ולעזור לכם לחיות חיים בריאים יותר. הפודקאסט גודל בקצב ממש יפה, וזו הזדמנות נהדרת להגיד לכם תודה, וגם יש לנו בקשה. שמנו לב שרוב המאזינים שלנו לא עשו עדיין מעקב. אז נודה לכם אם תלחצו על מעקב באפליקציה בה אתם משתמשים, זה יעזור לנו להמשיך וגם להגיע ליותר אנשים. בבקשה נוספת, או יותר נכון הצעה, אנחנו מחפשים מתנדב או מתנדבת שמעוניינים לעזור לנו עם העריכה של הפרקים ולקחת חלק בעשייה המיוחדת הזאת. תוכלו להקשיב כך לפרק לפני כולם, לקחת חלק בסדנאות, להשפיע על החלטות ולעזור לנו להגיע ליותר אנשים ולהיות טובים יותר. אז אם זה יכול להתאים עבורכם, פשוט תכתבו לי או לאיריס בכל מדיה שנוחה שנוח... לכם ונעבור למהות של היום. היום נדבר על עולם הגישור, כיצד אפשר לפתור מריבות וחילוקי דעות בדרך שבריאה לנפש ובריאה ליחסים, ועוד נושאים מעניינים שנוגעים בכולנו. מי לא רוצה להיות מאושר במערכת יחסים? ברוכים הבאים לפודקאסט פשוט לחיות בריא. הסכת בנושא בריאות, גוף ונפש. בהנחיית גל דרורי ואיריס שפירא. איתנו יפעת דוק, כבר 15 שנה מגשרת, מאמנת, מנחה הכשרות וסדנאות, יועצת למערכות יחסים אישיות, עסקיות וארגוניות. עוסקת בפתרון קונפליקטים, בבניית מערכות יחסים של שיתוף פעולה בארגונים, במערכות חינוך, ביישובים קהילתיים, ובקרב משפחות. במסגרת פעילויות אלו, יפעת הכשירה מאות רבים של אנשים לנהל שיח אפקטיבי ותקשורת מוצלחת ופתרון מחלוקות, מתוך אמונה בעוצמה ואפקטיביות של יחסים מבוססי הקשבה, אמון ושיתוף פעולה. ברוכה הבאה, יפעת יקרה שלי. חוץ מזה שיפעת בעלת ניסיון רב בגישור ואימון, ומאוד מוערכת על ידיי. היא בת דודה שנייה שלי, אז כיף לי שאנחנו yeah, נפגשות yeah. במסגרת הפודקאסט שלנו. והנושאים שעליהם אנחנו יכולים לדבר הם כמעט אינסופיים, נכון? כן, yeah, yeah. ממש. לגבי מה שקורה לבריאות גוף ונפש. באחת מההקלטות הראשונות ראיינו את גליה אלכסנדר, שהיא מנחת הורים, ודיברנו קצת על קונפליקטים העולים בהורות. ומה שאת מביאה לנו היום זה עולם שלם, שלם של איך ניתן לתקשר באופן מיטבי במערכות יחסים בין מבוגרים. ובין הורים לילדים, למען בריאותנו הנפשית והפיזית. והזכרתי באחד הפרקים שממחקר הכי ארוך בהיסטוריה שנעשה בהרווארד, מצאו שמנבא מספר אחד לאושר, זה מערכות יחסים. אז יפעת, בואי נצלול לעולם שלך, ומעניין אותי לדעת, למה את לא בעד ויתורים ופשרות, כאשר את מגשרת ועוזרת בפתרון מריבות וחילוקי דעות. תראי, זו שאלה מאוד uh, חשובה, וגם uh, קצת מפתיעה, כי לימדו אותנו מגיל מאוד מאוד צעיר, מהגן כבר, נכון? בטח. לוותר, להתפשר, בא, באים לגננת עם איזשהו משחק או משהו כזה, והגננת אומרת, אומרת, אומרת לנו כילדים, תוותרו, חצי חצי, תורות ודברים כאלה, נכון? אז זה מאוד מוזר שאני מביאה כיוון שאומר, אני לא בעד ויתורים ופשרות. אז אני קודם כל אגיד שלוותר על משהו שהוא לא חשוב לך, זו מעלה, זה, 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 זה קשור ביכולת שלי למפות את מה חשוב לי בחיים ולעשות סדרי עדופ, עדיפויות, ואז זה לא ויתור, זה הסתכלות מושכלת על מה שאני מבקשת, ולא תמיד מה שאני מבקשת הוא משהו שהוא באמת חשוב לי ואני רוצה אותו, נכון? אז גם לא לומר אני מוותרת. אני לא חושבת שזה ויתור, זה לא <אח> לזה אני מתכוונת, זה לא ויתור, <אח> זה רגע התבוננות על... כמות מאוד גדולה של בקשות, שאיפות, רצונות שרצים לי בראש במהירות מטורפת ולא כולם באמת חשובים לי, בסדר? אז זה לא ויתור. ויתור זה כשאני באמת, יש משהו שהוא חשוב לי, שאני רוצה אותו, וכדי לרצות, או כי פשוט אין לי כוחות יותר, כן, לעמוד בלחצים שמופעלים עליי, אני מוותרת, זה לגמרי מוותרת, או אומרת, טוב, בוא נלך על חצי-חצי, נתפשר. עכשיו, מה שקורה עם ויתורים והתפשרויות זה שהטעם שלהם מאוד חמצמץ, כן? זה לא, איז, זה לא איזו תחושה של התעלות רוח. הרי זה מין הפעילו עליי איזשהו כוח או לא ידעתי דרך אחרת ובעצם ויתרתי, בסדר? עכשיו העולם של גישור, העולם שאני מגיעה אל, ממנו, שהוא דרך אגב אפרופו הרווארד, הוא, הוא נשען על, על על מתודה שפותחה בתוכנית למסע ומתן בהרווארד. באזור שנות ה-80 של המאה הקודמת, זה נחמד להגיד המאה הקודמת, כן, נכון? זה נשמענו כן. מזמן מאוד. על ידי שני פרופסורים, פרופסור יורי ופרופסור פישר, שהם הראשים של התוכנית למסע ומתן בהרווארד. זה נקרא הדרך השלישית, כי היא לא נעה על ציר שמצד אחד יש בו אה, אה, תחרות או ניצחון, ומצד שני יש פש... אה, ויתור וכניעה, ובאמצע יש פשרות מגוונות, כן? זה הציר. היא לא נעה על הציר הזה, זו דרך שלישית שמדברת על שיתוף פעולה. והיא עובדת כי מה שאנחנו עושים, אנחנו מסתכלים מה יושב מתחת לעמדות ודרישות ורצונות שאנשים מציגים. הרי יש סיבות. כשאנחנו אומרים שאנחנו רוצים משהו, יש מתחת לזה מערך שלם, שלם של סיבות. ומה שהם אומרים זה כשאנחנו מסתכלים על הסיבות ולא על הדרישות, אפשר להגיע לפתרונות שמהם כל הצדדים יוצאים מרוצים. ואני רוצה לתת לכם דוגמה, בסדר? כי אני לא אוהבת להשאיר דברים בגובה, לא יודעת מה, 200 רגל. תיאוריות. אני, אני לא אוהבת תיאוריות, זאת אומרת, אני מכבדת תיאוריות, אבל אני לא חושבת שהן ממחישות, שהן ממחישות, בסדר? אז אני אתן לכם דוגמה מגישור שעשיתי ממש מזמן, אבל אני ממש זוכרת אותו. בסדר? זה גישור לגירושין, זאת אומרת, אנשים שבוחרים כן להתגרש, כן? לא טיפול זוגי. ומחליטים לעשות את זה בהסכמה, להגיע לה, להסכמה על כל הרכיבים של הסכם הגירושין שלהם. אז יושבים שני חבר'ה יחסית צעירים, אני יושבת באזור גיל השלושים קצת, כן? מצב כלכלי מאוד מורכב. זה אומר שבעצם כל סוגיה פיננסית בהסכם היא מאוד משמעותית, ומנהלים ויכוח שלא היה מבייש את משרד החינוך על האם תנועת נוער זה חוג או לא חוג. למה בעצם? כי הם אמרו שיש להם שלושה ילדים, וכל ילד מקבל חוג אחד בשנה, כן? והם מתחלקים חצי-חצי בתשלום על החוגים. עכשיו, לקראת סוף הגישור, ממש בשלבים האחרונים, האישה אומרת, רגע, אבל לא דיברנו על תנועת נוער, והבעל אומר, תנועת נוער זה חוג. היא אומרת לו, ממש לא. תנועת נוער זה משהו חברתי, זה התפתחות אישית, זה לא קשור... זה ממש דיון פילוסופי בחדר, <laughs> כן? אם זה חוג או לא חוג. אני עם האישה. אתה עם האישה, כן? עכשיו, אני מסתכלת מהצד על השיח הזה, וזה שיח של... דרישות, עמדות, כן, טענות, לפעמים מלומדות, וברור שמתחת לזה יש מערך שלם של סיבות. ואז אני פונה לבעל, הם היו עוד נשואים אז הבעל, ואני אומרת לו, תגיד לי, למה כל כך חשוב לך להדגיש שתנועת נוער זה חוג? אז הוא מסתכל עליי, והוא אומר לי, תקשיב, אני לא, באמת, כאילו, זה לא שאני מנסה עכשיו לבנות פה איזה מערך חינוכי, אם זה חוג או לא חוג. אין לי כסף, מה לא ברור? אני כל הגישור הזה נאבק על שקל על שקל על שקל. והוא מתחיל לספר, גם שמעתי את זה קודם, אבל הוא ממחיש, כן? הוא אומר, תקשיבי, כשהם באים אליי לסוף שבוע, כי כבר הם היו פרודים, ואני הולכת איתם בקניון, אני מחשב, ככה זה, כן? אני מחשב חישובי חישובים, אם לקנות להם תגלידה או לא לקנות להם תגלידה, אם מקנות להם... הוא אומר, אוטוטו, חגי תשרי, כן? אני רוצה לקנות להם מתנות, אני עושה חישובים מאיפה אני מייצר תקציב לשלושה ילדים למתנה ראויה. והוא יושב ומדבר ומדבר. והאישה, יאמר לזכותה, יושבת ומקשיבה. ואז פתאום היא אומרת את הדבר הבא, היא אומרת, תקשיב, יש לי רעיון. עוד מעט, באמת החגים מתקרבים, הבן הבכור שלנו הוא בגיל תנועת נוער, אני מציעה את הדבר הבא, תבוא אליו, תגיד לו, אתה רוצה תנועת נוער השנה? אם הוא אומר לך כן, אתה אומר לו, יש לי צמרמורת, אתה אומר לו, זה מתנה מאבא. מקסים. עכשיו, ברור שמאחורי הכלים אנחנו נתחלק חצי-חצי, אין, אין בעיה. אבל אתה אומר לו, זו המתנה של אבא. עכשיו, זו מתנה גדולה, תנועת נוער לכל השנה. זה בשביל הילד נשמע, וואו, משהו מדהים, נכון? זו הייתה הצעה אצילית מצידה. זו, היית, זו הייתה הצעה שיש בה ווין ווין. כן. האישה, האימא, היא רצתה תנועת נוער. גם הגבר רצה תנועת נורא, אבל לא היה לו את הדרך לייצר את זה בתפיסה שלו כלכלית. הוא לא רצה לוותר. אבל ברגע שהוא קיבל את הצורך שלו, והצורך שלו הוא לבוא ולתת מחווה ממנו לילדים, הוא אמר כן. ברור שהוא אמר כן. ולא היה שם שום תחושת חמיצות ושום תחושת קיבוץ, אלא להפך, התעלות רוח. וזו הדרך השלישית. זו פשוט הדרך השלישית. אז... אתם מבינים למה אני לא בעד ויתור או פשרה? אז איך הופכים את העולם שכל העולם יהיה ככה? תראה, אני חושבת שמתחילים מגיל צעיר. ממש, בסדר? זאת אומרת, אני יכולה להגיד לך, בין שאר העיסוקים שאני עושה, אני מאוד מאוד מקפידה לעבוד גם עם ילדים. רוב המאזינים יודעים ומניחים שמערכת החינוך זה לא... אתה לא הולך לעבוד שם כי זה מאוד כלכלי בינינו, בסדר? זה לא, אני עובדת גם עם ארגונים וחברות וקהילות, ומבחינת פרנסה זה עולם אחר, בסדר? אבל במערכות חינוך יש שליחות. כי אם נדבר, נלמד את השפה הזו לילדים מגיל מאוד מאוד צעיר, לי יש תקווה שנפתח טלוויזיה בעוד כמה שנים ונשמע אנשי ציבור מדברים אחרת. כי, כי באמת אפשר, זה רק עניין של... אימון של המחשבה ושל השפה. זה ממש אפשרי. בהמשך למה שאת אמרת עכשיו, את, את דוגלת בחשיבה של גם וגם. ממש. במקום חשיבה של או ואו. נכון. ואת ציינת בפנינו שזו חשיבה שכדאי באמת גם ללמד את הילדים שלנו, נכון. באמת ציית פתרונות לטובת נכון. כל הצדדים. אז איך עושים את זה בפועל עם ילדים? ו ותני לנו ככה דוגמה כמו שנתת לנו מקודם. כן, אני, אני אשמח. אני אפילו, אני אספר איזשהו סיפור שקשור אליי, וביקשתי רשות <laughs> מהבת שלי, שאני בכל אופן לכבד אותה, כן? אז uh, אנחנו עברנו ממיקום אחד בהוד השעון, למיקום אחר. והמשמעות הפרקטית של המעבר הזה, זה שהבת שלי הייתה, היא כרגע מאוד מאוד קרובה לחברים שלה. זאת אומרת, כולם גרים באותו מיקום שעברנו אליו. לא התכוונו, זה לא היה תכנון, זה פשוט יצא ככה, לשמחתה, כן? ובעת המעבר, היא בתיכון עכשיו, כן? היא אמרה לי, תקשיבי, אמא, אני עכשיו מאוד קרובה לחברים שלי, אני רוצה לחזור הביתה מתי שאני רוצה. ואני ישר אמרתי לה, תקשיבי, אין מצב, זה לא הולך לקרות. בדרך כלל היא חוזרת, אחת, שתיים, מה זה מתי שאת רוצה? מה זה אומר מתי שאת רוצה? אז ההתחלה הייתה שיח של עמדות, כן? היא אומרת לי, אני רוצה לחזור מתי שאני רוצה, ואני אומרת לה, סליחה, עם כל הכבוד לך, ממש אין מצב. מה קרה? רק עברנו אזור בהוד השרון. שתיים זה שתיים. רגע, אבל מעניין אותי, יפעת, למה אין מצב? יופי, אז זה בדיוק העניין, בסדר? כי אם אנחנו מסתכלים על השיח של עמדות, אז איך אפשר שיהיה גם וגם? מה גם בג... וגם בזה, כן? זה או שתיים בלילה, ב... בלילה, או מתי שאת רוצה, או מקסימום בשרה, נכון? אני יכולה לייצר טוב. אז, זה מה שאנחנו עושים הרבה פעמים עם ילדים. מתחילים, איך, איך נקרא לזה? כמו... היינו איתנים, ואז אנחנו מתחילים לזגזג, נכון? אז טוב, שתיים וחצי, בסדר, רבע לשלוש, נכון? זה מה שקורה הרבה פעמים. אבל מה שקורה בזה, זה שהיא לא באמת מרוצה, כי היא רוצה עד אינסוף, ואני לא באמת מרוצה, כי זה לא ממש עזר לי העוד חצי שעה, אוקיי? ואז את שאלת אותי, למה בעצם? וזה השורש של הגם וגם. ואנחנו, אנחנו... עם הבת שלי אני מורגעת לדבר שיחה של צרכים, של למה, מה הסיבות. ואז אמרתי לה, תקשיבי, תקשיבי, זה לא, זה לא יעבוד לי האין אה, סוף הזה, כי אני, אני לא ארגיש ביטחון, ואני לא ארגיש שקט נפשי. ומה שיקרה הוא שכל הלילה אני פשוט אתעורר מלא מלא פעמים, מה, זה מה שיקרה. ואז היא כבר מיומנת, היא חכמה, היא אמרת לי, תגידי, אם אני אצור מבנה שייתן לך ביטחון ושקט נפשי, מה אז? יונה? כן, אני מאוד מיומנת. אמרתי לה, תראי, יש על מה לדבר, כי פתאום הבנתי שגם שתיים בלילה לא יצר לי ביטחון ושקט נפשי. הרי, זה לא שהייתי בטוחה עד שתיים בלילה, אבל זה כבר היה סטטוס קוו. פתאום ראיתי שיש לי אפשרות לייצר ביטחון ושקט נפשי. זה אולי אפילו שווה לי יותר מאשר להתעקש על שתיים, אתם מבינים? כן. הצורך, הצורך, והיא מצאה כזה, והיא עומדת בזה היטב. זאת אומרת, היא מתקשרת איתי בדיוק איפה היא, ויש אפליקציה שאני יכולה לראות, ובאופן לגיטימי אני יכולה לראות איפה היא, ואם היא מאחרת, היא שולחת לי הודעה. הכל מאוד מאוד מנוהל, היא מאוד מקפידה, ויצא שקיבלתי מתנה שלא הייתה לי לפני זה, ובגלל זה אני מדברת על הגם וגם הזה. בסדר? לדבר את החשש, לדבר את הצורך, לדבר את הרגש, באופן גלוי, ולהגיד את המשפט שאני מאוד מאוד אוהבת, באמת, וממליצה, ואני חושבת שאפשר לקחת את זה מהתוכנית הזאת, גם בלי להיות מאוד מאומנים, בוא נמצא פתרון שכולנו נהיה מרוצים. מה רע במשפט הזה? כל בוא נמצא פתרון נכון. שכולנו נהיה מרוצים, והגל... ואז יש שיתוף פעולה, והגלגלים מתחילים לעבוד, ורגע, היא אומרת לי, אם אני אמצא דרך שאת... מעניין, אני אומרת לה, אם תמצאי דרך, אני רוצה להקשיב. בסדר, זו, זו דוגמה שאני מאוד מקווה שממחישה. ממש ממחישה. יופי, אני סליחה. עכשיו, בתוך הדוגמה הזאת, גם, כאילו, לי עולה גם איזשהו תסריט עתידי שאני עתיד להיות בו יום אחד, וגם הצד שבעצם יש, גם לפעמים, גם, גם אני בתוך המשוואה. אז בתוך נגיד סיפור כזה, אז לי היה חופש לחזור מתי שאני רוצה, ואין מצב שאשתי תסכים לתת את החופש הזה. ומהצד שלי יש משהו נוח בזה. שהייתי מולה, כאילו, מול... מול אמא, אבל אני יודע שזה לא בהכרח נכון להשאיר לשים את עצמי בצד, כי לדעת הנה, יש, כי יש משהו שהוא נוח שהילד לא חוזר מתי שהוא רוצה, ושאני לא צריך להיות זה שאומר את זה. אז השאלה שלי למקום הזה, האם מקום שיש שצפוי להיות טאקל בין אשתי לבת שלי, האם זה נכון לא להתערב? למה זה נכון, להיות... למה זה נכון לך שזה נוח שאתה לא הצד שאומר את זה? זה באמת מעניין אותי למה זה נכון לך. כי אני כאילו אומר לי זה לא משנה מה שאמא תחליט ואני כאילו שם את עצמי בצד. תראה כי אני יודע שאלה זה מפריע ולי ברור ש... לא יודע יכולתי לחזור גם בבוקר לא הייתי רוצה שהבת שלי באמת תחזור למחרת בבוקר אני כן הייתי רוצה כמו שאת אומרת יותר גבולות קצת יותר לדעת. אה... אבל אני יודע שלאשתי זה הרבה יותר חשוב הדברים האלה, אז אני יכול פשוט לא לעשות כלום. להגיד מה שאם, הגבול שאמא מציבה הוא בסדר מבחינתי, אז זה טיפטרימו לה. תראה, אני מסתכלת על זה יותר רחב, בסדר? כן, כן, אה, בכוונה, זה, כן. זה, זה, זה נכון לגבי המון דברים, כן. זה רק, זה כן. מצייר את הדוגמה. יותר רחב זה אומר שאם אה, אני בונה תשתית לשיחה כזו, בתוך משפחה למשל, אבל גם במקום עבודה, בכל מקום, כן? אם אני בונה את התשתית לזה, התשתית מאוד מאוד משפיעה לטובה על היחסים. זאת אומרת, שווה לי לייצר את השיח הזה, גם אם זה לא כל כך מעניין אותי, כן, באופן ספציפי, האירוע, כי אני יודעת שהוא מייצר תשתית. היום אם אני באה לבת שלי, או כשאני מלמדת את הילדים בבית הספר, לשאול את השאלה, להגיד את המשפט, בוא נמצא פתרון שכולם מרוצים, אני בעצם בונה להם שריר, נכון? נכון. אני חושבת שזה מה שחשוב. מקסים. בסדר? אז אתה יכול להגיד... למה לי להתערב בזה שהם... אתה לא מתערב, אתה מסייע להם לבנות שריר שישפיע על מקומות שחשובים לכל המשפחה והם יגיעו. אז זה שריר. אני גם חושבת שזה חשוב שיהיו כל הגורמים הנוגעים בדבר נכון, שישבו נכון. ביחד וישוחחו. ממש. כי אז זה גם נותן יותר דינמיקה לשיחה, וגם הילדה, למשל... וואו, כן, גם לאבא יש דעה, וגם לאמא יש דעה, מוצאים, ולי יש דעה, ואנחנו מוצאים פתרון ביחד. בול. כן. זה העניין. זאת אומרת, אני, אני לא מכירה אותך, גאלה, זה לא אישי, אני אומרת משהו כן. כללי. לפעמים אנחנו, הרבה פעמים, אנחנו מעדיפים לא להיכנס לתוך הקונפליקט הזה, כי אנחנו חווים אותו כעימות. והעימות יושב על הציר של אה, ניצחון הכנעה מצד אחד, וויתור ריצוי. או משהו כזה מצד שני. הציר הזה הוא לא מעצים. אז כשאנחנו חווים את הקונפליקט דרך הציר הזה, ברור שלא נרצה להיכנס למה שנרצה, זה לא נעים. זה לא נעים. כן. זה גם לא נעים להכניע מישהו אחר, שתדעו. גם אנשים שמכניעים באופן קבוע, משלמים מחיר נפשי. אפרופו אה, שפשוט להיות בריא, נכון? נפשית ופיזית, להכניע אתה משלם מחיר נפשי. או, או להיות קנות. כן, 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 אבל גם להכניע, זה כן. לא נראה מובן מאליו. נכון. אז אנשים לא רוצים להיות על הציר הזה, ובגלל זה, גל, אתה אומר, ואחרים אומרים, למה לי להיכנס לוויכוח שהוא לא שלי? אל תסתכלו על זה ככה, תסתכלו על זה כהזדמנות. הזדמנות לייצר שיח שיש פה שיתוף פעולה הוא מאוד מעצים. וכלי כל כך חשוב לילדים. ממש. כן. ידוע שכל איזה שלוש, ארבע שנים, מערכות יחסים מגיעים למצב של גרידלוק, שזה הכוונה... משבר במערכת יחסים. כמו מעין איזה פלונטר כזה, שמרגישים ש- there's no way out. אז מה קורה, מה את רואה במקצוע שלך, שאת רואה כל כך הרבה אנשים, ואת מגשרת ומאמנת, מה קורה שקונפליקט נסחב הרבה זמן? ואיך אפשר בסופו של דבר להשתחרר ממנו? כן, כשהוא נסחב הרבה זמן, זה לא רק קשור לזה, אבל זה גם, כן? שאנחנו לא יודעים לדבר אותו נכון, כמו שאמרתי, לא דרישות, אלא מה חשוב לנו ומה הצורך. זה גם, זה גם, זה יכול להימשך הרבה מאוד זמן, חוסר התקשורת הזו. בדרך כלל יש עוד רכיב, שהרכיב הזה הוא רכיב של פלונטר רגשי כזה, כן? ואני אני יכולה להציג איזשהו מרצה, כן? להציג איזשהו מודל שמשתמשים בו. בהרבה מאוד uh, שיטות טיפול, גם הוא לא ייחודי לגישור, הוא נקרא מודל אפרת. אתם מכירים אותו? אני ארחיב עליו, אבל גם כמה שהמאזינים יכירו. אז okay, מודל אפרת מדבר על המקום של אירוע, פרשנות, רגש ותגובה, בגלל זה זה אפרת זה ראשי תיבות, כן? והוא בדרך כלל, הוא בא לידי ביטוי אצל בני אדם כשהם חווים סכנה פיזית. אנחנו אז נ נ נפרש את האירוע כמשהו שמאיים עלינו פיזית, יעלה רגש של... לחץ או פחד מאוד גדול, ואז אנחנו נגיב ב-fight or flight, נכון? אנחנו מכירים את זה. כן. אנחנו נתקיף, או אנחנו נברח לעתים באופן לא מידתי לאירוע, הרבה יותר גדול ממה שהיינו צריכים. בגלל הפרשנות. כן, כן, רק שבמצבים פיזיים אתה אומר, better safe than sorry, נכון? Mm -hmm. עדיף שאני אפרש את הסיטואציה מעל המידה, אני אגן על עצמי מעל המידה, אבל אני אשאר בחיים. הבעיה שהמעגל הזה פועל גם במצבים של איומים רגשיים, שהם לא איומים פיזיים, אני לא הולך למות, אבל משהו רגשי בי יכול, חס ושלום, כן, אני יכולה למות רגשית. החוויה היא שזה איום כזה גדול, שאני יכול למות רגשית ואני אעשה הכל כדי לדחוק אותו ממני, בסדר? או לחוות כאב מאוד כן, עמוק. כן, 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 אז, אז, אז הכאב המאוד עמוק הזה הוא כמו... הוא סכנה רגשית, לא? אני אשתמש במילה מוות, okay. אבל הוא סכנה מאוד מאוד חזקה, ואני ממש ממש רוצה, וממש ממש רוצה להזיז אותו ממני כמה שיותר מהר וכמה שיותר רחוק. עכשיו, מה קורה בקונפליקטים או במריבות? זה מתערבב. זאת אומרת, אני רגע אשתמש באיזושהי דוגמה, זה פשוט ימחיש, בסדר? אני, אני אשלב את זה בתוך הדוגמה. אני עושה, כמו שאמרתי לכם, אני עובדת גם בארגונים, לא רק בנושאים משפחתיים. ו... והגעתי לאיזשהו ארגון, ושם יש שני מנהלים שלא, שהם בשנתיים, שלוש כבר הם במערכת יחסים מאוד מאוד עכורה, והגעתי, בדרך כלל קוראים לי שעוד שנייה מישהו עוזב, כן? לצערי. נורא חבל, למה לא לפני, אבל בסדר. ואז, חבל. ואז אני מגיעה למצב שהם כמעט לא מדברים, וזה כמובן פוגע ביחסים, אבל גם באיכות העבודה אתה לא יכול לעבוד, אוקיי. ורק בשביל ההסבר, אחד מהם הוא... מנהל מחלקה בעולם של מחשוב ומערכות מידע, זאת אומרת הוא נותן שירות לאנשים אחרים בארגון, והשני הוא מנהל יחידה עסקית, הוא מקבל את השירות. בעיה, אחד נותן שירות, אחד מקבל שירות, אין תקשור, איך זה יקרה. ואני יושבת עם כל אחד מהם לשיחה נפרדת, אני, אני מדברת עם מנהל מערכות המידע או מנהל המחלקה שהוא נותן את השירות. והוא כעוס ברמות שאין לתאר, והוא אומר, אני לא יכול לסבול את הבן אדם הזה ואיך הוא מתנהג, ואני אומרת לו, בוא תסביר. ואז הוא מספר לי את הדבר הבא, הוא אומר לי, תקשיבי, לא משנה מה עושים, לא משנה איזה שירות אני נותן, הבן אדם הזה מלא תלונות כרימון, ולא רק ברמה האישית, הוא גם מוציא מיילים מאוד נחמדים, על זה שזה לא הגיע בזמן, וזה לא מספיק איכותי, ואני בעצם, לא משנה מה אני אעשה, אני יודע שאני הולך לקבל קיטון של מים צוננים, והרבה יותר גרוע מזה, ואני הולך לחוות פה חוויה של פעם אחר פעם, בעצם... אמירה שאני לא נותן uh, שירות ראוי, ואני לא יכול לסבול את זה יותר. בהתחלה התאפקתי, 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 עד שאני פשוט, כל פעם ש... שה... בשלב מסוים, כל פעם שהיינו באיזשהו מגע, הייתי מתפרץ עליו בלי שליטה. ברגע שמישהו אומר לי את המילה מתפרץ בלי שליטה, או מתח... נמנע ולא יכול לראות את הבן אדם הזה יותר, אז זה fight או flight, נכון? כן. אז אני מבינה שיש פה כפתור רגשי. ואני מדברת על זה, ואני אומרת לו, תגיד לי, מה... כשהוא מדבר כמו שהוא מדבר, וכותב מה שהוא כותב, מה אתה אומר לעצמך במוח? מה הפרשנות שאתה נותן לזה? אז הוא אומר לי, מה, פרשנות? זה לא פרשנות, הוא אומר לי, זה מציאות. <אח> הוא אומר לי, תקשיבי, אני נותן את הנשמה שלי. ימים כלילות. והבן אדם לא רואה את זה, הוא לא מכבד את זה, הוא לא מעריך את זה. אף מילה טובה. לא משנה מה משנה... שאני... ואני רואה שככל שהוא מדבר את זה, הוא חי את זה פעם אחר פעם אחר פעם, ואני מבינה שהבן אדם השני, כל פעם שהוא שולח את המייל הזה, הוא לוחץ לו על הכפתור הרגשי של לא רואים אותי, לא מעריכים אותי, לא מכבדים אותי. מהילדות זה לא אוהבים אותי. מה לעשות? הכל נולד בילדות הרי, כל הכפתורים האלה. כן. ואז הלכתי לאדון השני, לאיש השני, שהוא מלא ליחידה העסקית, ואנחנו מדברים שיחה נעימה. ואז אני אומרת לו, תגיד לי, כשאתה מקבל את התוצרים, כן, איך בדרך כלל אתה מגיב? הוא אומר לי, תקשיב, אני יש לי טקטיקה, אני יודע שכדי לקבל משהו בארץ ישראל צריך להיות נודניק, צריך להגיד שהכל לא בסדר, צריך ללחוץ, צריך להיות אגרסיבי, כי רק... זה לא מאמנה. באמת, איריס, זה, זה ממש כך. הוא אומר, תקשיבי, אני יודע שככה, אני, ואני משיג דברים, אני מנג'ס לאנשים. עכשיו, זה שעשוע בשבילו. אני אומרת לו, תגיד לי, והשירות הוא כל כך גרוע? הוא אומר לי, לא, השירות הוא בסדר, אבל אני יודע שאם אני אגיד להם שהכל בסדר, הם עישנו, ב... איך זה? עישנו בשמירה, י... ינוחו. אני צריך להשאיר אותם כל הזמן אלרט. מעניין, נכון? ואה, קיבלתי רשות מהצד מה... הראשון כמובן, אחרי זה, אני לא יכולה לעשות את הדבר הזה, ואז אני אומרת לו, תגיד. ואם אני אגיד לך שמה שאתה עושה, יוצר בדיוק לתגובה הפוכה, מה אז? וראיתי שממש הפתעתי אותו, כי משהו במוח שלו, והוא אומר לי, ת... תסבירי לי יותר. <laughs> והתחלתי להסביר לו את המשמעות של המילים האלה לאנשים מסוימים. ויש אנשים שיקחו את זה בקלות, ויש אנשים שזה יכווץ אותם ברמה כזו שייכנס לאימוץ. ש... והגישור הזה נגמר מאוד בקלות. זאת אומרת, אחרי שתי השיחות האלה, הגיע אותו מנהלי יחידה עסקית, הוא אמר שהוא מתנצל. הוא בכלל לא היה מודע לזה. והם גיבשו ביניהם הרגלי עבודה. של תקשורת סביב התוצרים, ואיך לא מערבים את כל העולם בתגובות ובפידבקים, ואיך שומרים על הפרטיות ועל הכבוד. וזה היה מעניין לראות את זה. אז בעצם לאותו מנהל שסיפרתי עליו, הלחצן שלו, הכפתור שלו, היה לא מכבדים אותי, לא רואים אותי, ולא מעריכים אותי, בסדר? אבל יש עוד שני כפתורים מרכזיים. הכפתור השני הוא כפתור של אשמה ואיסורי מצפון, שהוא הוא, הוא כפתור מאוד קשה, כן? מישהו oh, אומר awesome. לי, מישהו אומר לי משהו, הוא לא מתכוון לגרום לי להרגיש שאני הבן אדם הכי רע בעולם, אבל אני מרגיש שאני הבן אדם הכי רע בעולם, וברגע שאני מרגיש את זה נת... וזה מכווץ אותי, אני יכולה פתאום להתקיף את הבן אדם השני, לסגור את הטלפון בפרצוף, לא לרצות לדבר איתו יותר, כן? והכפתור השלישי הוא כישלון והיעדר מסוגלות. שמישהו נותן לי הרגישה שאני לא מספיק טובה, או מקצועית, או ראויה. עכשיו, כל אחד מאיתנו, יש לו את הכפתור שהוא רגיש אליו במיוחד, והוא צריך לעבוד מאוד מאוד קשה, ברמת ריכוז. לא לתת לכפתור הזה, לשלוט על התגובות שלו. ואז להיות לא מידתי, כי כשאני לא מידתי, מה אני בעצם יוצר עבור הבן אדם השני? במעגל של אירוע, פרשנות רגש תגובה, מה אני יוצר עבורו? התנגדות. אירוע, קודם כל. כן, זה מעגל. אני צועקת, בום, יצ... הדלקתי. יצרתי ערעור על הבן אדם השני שיצר פרשנות, רגש ותגובה, ופתאום אנחנו בסחרחורת, ואני חושבת שקונפליקטים מסתבכים והולכים, כי אנחנו לא רגע עוצרים ומסתכלים מה הכפתורים שלנו שלוחצים עלינו, ובואו נשים עליהם סימן שאלה האם הפרשנות היא כל כך נכונה, ואולי להפסיק ללחוץ על כפתורים של אנשים אחרים. תסתכלו מסביב על המשפחה שלכם, מה, אתם לא יודעים מה הכפתורים שלהם? ברור. ברור, אבל זה, זה פשוט חבל, נכון. כי אנ כן. אנחנו מפסידים, בזה שאנחנו פוגעים באנשים אחרים אנחנו ממש לא מרוויחים, אין בזה שום רווח, אז בוא נעשה השתדלות להפסיק ללחוץ. ובטבע כן. שלנו אנחנו הרי לא חושבים על הלחיצת כפתורים, אנחנו פשוט, נגיד ניקח את המקום של לבוא בטענות, לבוא בטענה זה יכול לבוא להפעיל את כל אחד מהכפתורים שאמר, זה יכול להפעיל אשמה, זה יכול להפעיל כישלון. זה יכול להפעיל, לא מעריכים אותי, יכול להפעיל דברים שונים. ו... אבל באוטומט פשוט ככה, רוב האנשים מתנהלים, הם באים לטענות, אנחנו באים לטענות כלפי עצמנו, אנחנו באים בטענות לבני זוג, לפעמים בלי לשים לב, למשפחה, ואיך באמת יוצרים את השינוי הזה? מחליפים את השפה. בסדר, אני חושבת ש... אני מקווה שמה שאחד הדברים המרכזיים שהמאזינים יצאו מה... Uh, הקשבה לפודקאסט הזה, הוא ההבנה שאני לא זה לא נכון לדבר דרישות, תלונות, טענות, ביקורת, עמדות. זה פשוט לא נכון, זה לא יכול, זה לא יביא את האדם שאומר את הדברים האלה למקום שהוא רוצה. אנחנו רוצים להגיע למקום שאנחנו רוצים, כן? אז אם אני באה אליך, כדוגמה גל, ואני אומר לך, תראה, אני, אני רוצה להיות ממש ממש כנה איתך, כן? אני מאוד מאוד צריכה לקבל תשומת לב ולהרגיש אהובה. ולהרגיש שרואים אותי. ואני רוצה לשאול אותך, כבן זוגי, כן? כדוגמה. מה אה, יהיה לך נוח לעשות כדי שאני ארגיש את זה? זה אחרת לגמרי מאשר לבוא ולהגיד לך, למה אתה לא מביא לי פרחים? <laughs> או איך לא... מה אני רוצה ממך? אתה לא חייב להביא לי פרחים. הרי אני לא צריכה את הפרחים, אני צריכה להרגיש. אהובה. ושרואים אותי, ושאכפת ממני, וכשאני באה אליך, ואומרת לך, מה אתה מציע? איך אתה יכול לעזור לי? בדרך שמתאימה לך, כן? להרגיש לי ככה. עצם זה שאתה מתחיל לחשוב על זה, כבר מרגיע לי את הכפתור, הרי זה לא הפרחים. עצם זה שאתה מוכן להגיד לי, אתה יודעת מה, יפעת? אני מוכן לחשוב על זה, למצוא דרך שמתאימה גם לי, שאני אזכור אותה, כי אולי פרחים זה לא הטבע שלי לזכור, אבל משהו אחר כן. מה, זה עולם ומלואו? תראה, אני לוקחת אותך הביתה. באמת, אני באה, אני אשמח. זה באמת, זה ממש משפיע. זה ממש עושה טוב, זה גם, הצד השני לא מרגיש מאוים. כן, זה מקסים מה שאמרת. יפעת, מה העקרונות המנחים במערכות יחסים, חוץ ממה שככה אמרת עכשיו? חוץ מהמקום הזה? כן. תראו, אם, אני חושבת שאולי זה הסוד. אם אני לוקחת את כל מה שאמרתי במצבי קונפליקט, כן, כי כל דיברתי על קונפליקטים, ואני שמה את זה על מצע של הוקרה והעצמה, הרבה יותר קל להיות במצב קונפליקטואלי. אתם יודעים, בדרך לפה לאולפן, חשבתי על הסוגיה הזו, ואמרתי, יש אנשים שהרבה יותר קל לי לקבל מהם ביקורת, ויש כאלה שלא. ואמרתי לעצמי, מעניין למה, זה ממש, זה ככה הסתובב לי במחשבה. וקלטתי שמהבת שלי ממש קל לי לקבל ביקורת. זה מפתיע, לא? נכון. היא, היא, היא תיכוניסטית, זה לא קל לקבל ביקורת מתיכוניסטים, כי זה לא קל. קל לי. עכשיו למה? כי המצע של היחסים, במצע של היחסים אני מרגישה אהובה. אני, תודה לאל, זכיתי, אני מרגישה אהובה. וכשאתה, הוא כזה, כשאתה מרגיש אהוב, ורואים אותך בגדולה שלך, ואומרים לך הרבה מאוד מילים טובות, אותנטיות, כן? אז יותר קל להיות בסיטואציה של קבלת ביקורת, זה, זה לא מאיים. כן, בגיל ההתבגרות, הרבה פעמים הילדים, בני הנוער, לא מתנהגים בצורה כזו שנותנים לך הרגשה שאת אהובה. ואז באמת זה יוצר איזה תסכול בקרב ההורים, אולי איזה אכזבה במערכת היחסים. אז יפה שהגעת לרמה כזו כן. ש... שיש לך כזה ביטחון. כן, נכון. שאת מרגישה אהובה. אז מידיע. קודם כל באמת ייאמר לזכות הבת שלי, מחמאה. כן. וגם, אני אומרת, אנחנו יכולים ללמד את זה. זאת אומרת, איך... כשמסתכלים על המקום הזה של הוקרה, מאוד מאוד חשוב לשים לב, לא, לת... לא להסתפק, בטח מדברים על זה הרבה מאוד באדלר במקומות כאלה, אבל יש בזה המון היגיון. לא להסתפק בהוקרה שהיא כמו הוקרה סיסמאתית, אתה מקסים ומדהים וכל המילים האלה שיש בפייסבוק כל הזמן, אלופה, מהממת, כן. כל, כל זה. אוקיי. <מח> כי למה? פשוט כי אנשים הם... כדי שהם יחוו את עצמם כמדהימים, הם צריכים להריץ סרט בראש. בסדר? הרי המוח שלנו הוא לא מבדיל בין דמיון או זיכרון לבין מה שקורה עכשיו, נכון? כן. הוא לא מבדיל. אוקיי. Okay. אז כדי שאני ארגיש באמת אדם חכם, דוגמה, אני צריכה שמישהו יתאר לי סיטואציה שבה הייתי חכמה, הוא ראה אותי חכמה, והסיטואציה תתחיל לרוץ בראש שלי ואני ארגיש חכמה. אז זו הוקרה. אני עושה סדנאות גם בארגונים, אתם יודעים, אני עובדת עם ארגונים, אז זה מה שאני מלמדת מנהלים. אני אומרת להם, תעשו רשימה של העובדים שלכם. תרשמו ליד הרשימה תכונות חזקות שלהם שאתם רוצים להוקיר אותם. עכשיו תבחרו שני עובדים, ותחשבו על דוגמה שאתם יכולים לספר אותה בצורה מאוד מומחשת. כשתספרו אותה לעובד, הוא פשוט ירגיש את עצמו כזה. ואז אני אומרת להם, השלב הבא, לעשות את זה בזמן אמת. אתם יוצאים מישיבה, ואתם אומרים לעובד שלכם, או לעמית שלכם, וואו, תקשיב, היה שם ממש כאוס שלם. אנשים רבו, התווכחו, ואתה היית מאוד מאוד שלו ובשלווה הזו שלך, כשאמרת את זה ואת זה. כשהסתכלת בצורה הזו, כשחייכת, כשהצעת לכולם פתאום, בוא נעשה סבב שתייה. איך השפעת על כל... עכשיו, אתה מתאר לבן אדם השני את מה שאתה רואה. את היכולת שלו להביא שלווה, והבן אדם מרגיש שהוא שלווה. זה בעצם הכר והוקרה. זה בול זה. עכשיו, אני חושבת שככל שנעשה את זה יותר במערכות יחסים, זה מעצים את הבן אדם השני, אבל זה מעצים אותנו ברמות. כי אתם יודעים איזו תחושה מדהימה זו לראות את האור נדלק בעיניים של בן אדם אחר, כשהוא מרגיש שהוא עוצמתי. וואי, זה אחד הדברים היותר מרגשים שאני חווה. בגלל זה אני עושה את זה המון, זה אגואיסטי לגמרי. אני פשוט נורא נורא נהנה, זו חוויה ממש מדהימה. וכשאני יוצרת כאלה מערכות יחסים על הבסיס הזה, כשבא קונפליקט, זה בסיס מוגן, זו סביבה נעימה. הרבה יותר קל להיות בקונפליקט במקום הזה. אני מאוד מאוד ממליצה. זה, זה עולם לא פשוט, אבל עכשיו אמרת משהו שהוא מאוד חשוב. זה ממלא אותך. וואו, נו. זה כל מאוד. כך נותן לך סיפוק. למרות הדרך הקשה, כי לפעמים אני משערת שאת נתקלת במערכות יחסים מאוד מורכבות, כמו שאמרתי ככה מקודם, פלונטרים. וואו, מה? וזה זה, זה משפיע עלייך, אני מניחה. אבל בסוף הדרך את מקבלת כזו הוקרה, <laughs> והרגשה שממלאת אותך, שזה זה שווה הכל. תראי, מה זה מורכב? לעניין של נקודת מבט. הרי המציאות היא לא חד-ממדית, על מה אנחנו מסתכלים? גם אם את נמצאת במצב מערכת יחסים מורכבת עם מישהו במשפחה שלך או מישהו בחיים שלך, אם תעצרי רגע ותסתכלי על אותו בן אדם מהצד, אין נקודות אור? זה, זה ברור שיש נקודות אור, אז אם יש אותן, למה לא לדבר אותן ולא לחוות אותן? זה, זה לא אומר לוותר על מה שצריך לעבוד עליו. כן, זה לשים זה את מה... הפנס. به... בגישה חיובית, על הדברים הטובים. היא אמיתית, הדברים האלה קיימים, זה לא המצאה, בסדר? נכון. למה לא להסתכל עליהם? יפעת, הייתי רוצה שבעצם, כמו שאת מעבירה לאותם מנהלים, להעביר משהו למאזין או לאבא או לאימא ששומעים אותנו עכשיו. שזה לא בטבע שלהם, הם מפרגנים לילדים, רוב הפרגון הוא, כמו שאמר, מקסים, מהמם, נסיך, ספרד, הדברים האלה זורמים להם, אבל זה לא בטבע שלהם לבוא ועכשיו לתאר משהו שבאמת יעצים. איך אנחנו כן יכולים להציע להם אה, לעשות את זה, לילדים שלהם, שהם כל כך אוהבים ורוצים, הם רוצים את זה, אבל זה לא בטבע שלהם. נכון. <תאז> <תאז> נכון שהם רוצים, לא יודעת אם זה לא בטבע שלהם. כן. זה fake it until you make it. זו מיומנות. אבל אני רוצה להגיד משהו רגע שחשוב לי, כי אני ככה נעה בין משפחה לעבודה. נכון. ואני רוצה שאני אני חושבת שמערכות יחסים שלנו בעבודה הן משמעותיות לא פחות. תראו, אנשים חיים בעבודה שלהם, וזה הרבה פעמים מזהה את מי שהם. גם אתם, שאתם אתם עושים פה עשייה מקצועית, היא עשייה נשמתית, נכון? אז, אז זה הכל קשור. אם אני אפתח מימונות במקום אחד, זה ישפיע על המקום השני, וההפך. אז קודם כל אני אמליץ שיתאמנו איפה שבא להם יותר בטבעיות. באמת, אני באמת חושבת את זה, הרי זה שריר, נכון? כן. אז בואו נחזק את זה, איפה שקל לנו לחזק את זה. נבחר את אותו אדם, ששם קל לנו להוקיר. תתחיל בזה. ואז, מה שעושים, הוא אולי להסתכל על הסיטואציה, כן? שאתה נותן לה את התואר מקסים, אה, יפה, ולשאול את עצמך, למה בעצם זה יפה? זו השאלה, כן? למה בעצם זה יפה? או למה בעצם זה מקסים? או למה בעצם זה נדיב? או למה בעצם זה סימן של טוב לב? ואת התשובה שאתה עונה לעצמך במוח, תגיד בקול רם. אז אני נגיד בוחר את איריס המהממת. המהממת, <laughs> יאללה, ואז... בוא נראה, אני רוצה לראות, זה ממש מסקרן. <laughs> טוב, אני מספיקה למה... עכשיו. <laughs> למה איריס מהממת? כן, זאת שאלה שאני היא צריך לשאול את עצמי. כן, למה איריס מהממת? <laughs> היא מביאה הרבה טוב לעולם. איך? תן לי דוגמה אחת שבה היא מביאה הרבה טוב לעולם. כדי שהיא ת, ת, תרגיש את זה, שזה יהיה נוכח. זה קודם כל הכי עולה לתודעה, זה אפילו מה שאנחנו עושים עכשיו, עצם הפודקאסט הזה שאנחנו... אה, ועותרים על קליניקה או על עיסוקים אחרים או דברים אחרים שיכולנו לעשות, ואנחנו באים לכאן כדי להפיץ ידע, היא באה לכאן כדי להפיץ ידע שיהפוך, ה... יעזור לאנשים לחיות חיים בריאים יותר, מאושרים יותר, דברים שחשובים לה. זאת אומרת, זה מה... היא נותנת מעצמה כן. לטובת זה. ממש, זאת אומרת שמה שאתה אומר לאיריס. תודה. תודה. אני, אני רואה, אני רואה את הוויתורים שאת עושה, אני, אני כבר מתרגשת, שתדע. כי לא יודעת, זה מרגש אותי השיחה הזאת, היא השפה הזו, כן? אני רואה את הוויתורים שאת עושה. גם כשזה לא תמיד קל. אני עכשיו ממציאה, בסדר? כי אני הולכת... לא, זה באמת נכון? לא קל, הנה, כן, אנחנו... כן. בית... גם כשזה לא בית. תמיד קל, את, כן. בסדר? גם כשצריך לוותר אולי על, על הקליניקה, או על כל מיני דברים שגם חשובים. ולנסוע את הדרך הזו ללב רמת גן, עם כל הפקקים, ולא משנה מה קורה, לבוא לפה, ולשים אותך, את עצמך פה, לשים את כל הדברים מחוץ לחדר הזה. מה שמטריד אותך או מה שלא יהיה, ולהיות עבור העולם. ואני אישית מתרגשת מזה, וגל מתרגש מזה, אז תודה רבה לך על זה. תודה לך על זה. גל המקסים, בזה שאתה מרגיש שליחות, שאתה נמצא פה ובאמת מעביר הלאה תכנים מעניינים ומקצועיים. זה בדיוק מה שאנחנו מרגישים. כן. יש הרבה מגשרים ומאמנים כיום, כמו שיש הרבה מטפלים ברפואה הסינית. אז מה מייחד אותך? יפעת כמגשרת וכמאמנת. את יודעת, זה מעניין, אתמול נפגשתי עם מורה, מורה שאני מסייעת לו, כי אני עובדת עם מערכות חינוך, היה לו הרבה הרבה דברים שהטרידו אותו, וישבנו, נפגשנו בפארק, עשינו טיול, אמרנו בוא נעשה שיחה תוך כדי טיול, זה עוזר, אתם יודעים, התנועה של הגוף, היא מאוד מאוד עוזרת לתנועה של המחשבה. ובסוף הזיכה הוא אמר לי, תקשיבי, אני מרגיש שעשית לי סדר במוח, הייתי בכאוס, ופתאום הכל הכל מסודר. וברור לי מה השלב הבא, ואני מרגיש אופטימי. עכשיו, אני יכולה להגיד לך, איריס, שזה בא לי ממש ממש בטבעי. שאיך אתה יודע מה החוזקה שלך, כשמשהו הוא ללא מאמץ. אני יודעת לקחת דברים מאוד מאוד מעורבבים, וסבוכים, ותחושה של כאוס, והכל תקוע, והמוח שלי יודע לעשות בזה סדר, להעביר את הסדר ככה שגם את תרגישי שהכל מסודר, ובזה... אני נוכחת פעם אחר פעם שזה יוצר אופטימיות, כי זה מה שאנשים אומרים לי, אני מרגיש אופטימי. לפני זה הרגשתי שהכל בלתי אפשרי ופתאום אני רואה נתיב. אז, אז אני חושבת שזה בא לי בקלות, היכולת לעשות סדר, וגם אני חושבת ש, שאני, שבאמת באמת אכפת לי. ואיך אני יודעת את זה? כי כשהלב של אלה שמולי מהמצב מכווץ מתרחב, אני פיזית מרגישה שהלב שלי מתרחב. אז יש פה באמת מגע של לב ולב, אני עושה את הדברים האלה, כי זה מרחיב לי את הלב. זה נשמע קצת, אני לא יודעת, אולי אתם מבינים אותי. אני מקווה. אני מאוד לוקח אותך. אני ממש מרגישה את זה בפיזית, אתם מכירות את הרכב? זה פשוט, יש לך פתאום אוויר בתוכי, והמקום הזה של להביא את הלב. לא רק את הראש, לא רק את המתודה, אלא אתה, אכפת לי. אז אני חושבת שהשילוב הזה הוא מביא ערך. אני חושבת שזה גם... גם לי, גם לאנשים שאני עובדת איתם. זה גם חלק מההצלחה שלך באימון ובגישור. כי כשאנשים מרגישים שאת כל כולך בפנים, ובאמת את אמפתית, ואת רגישה, זה, אני חושבת שזה כלי מאוד מאוד חשוב בעבודה שלך. לא היית יכולה לעשות את זה בלי זה. נכון, זה מאוד קשה, ראיתי, אני רואה מגשרים שהם מאוד טכניים ומאוד טובים, שלא יהיו אי הבנות, הם טובים. כן, אז אולי זה מתאים לאנשים מסוימים. כן, בדיוק. אני, את יודעת, זה בא לי, שוב, זה טבעי, זה לא, זה זורם, זה מה שזורם. יפעת, מה כן. המסר העיקרי שתרצי להעביר למאזינים והמאזינות שלנו? טוב, אז, אז אני אסתכל על כל מה שאמרתי, ואיך אמרנו, אני מתודית, אני עושה סדר, אז אני אסדר את זה, בסדר? כי זה באמת חשוב, חשוב שיצאו עם משהו ש... אז, אז הדבר הראשון, שימו לב למה אתם אומרים, תדב... תגידו מה חשוב לכם, מה אתם מרגישים, כן? מה אתם צריכים, ואל תבואו בדרישות, ו... ומענות uh, וטענות, ממש להתאמן על זה, אוקיי? Okay? אימון, זה דבר ראשון מאוד מאוד חשוב. דבר שני, תשימו לב לכפתורים הרגשיים שלכם. Uh, אתם מכירים את ביירון קייטי, נכון? כן. Okay. שהיא מדברת על, היא בעצם עוזרת לאנשים מתמודדים עם סבל, וגם סבלים מאוד עמוקים, והיא אומרת משפט מאוד יפה: תשנו את הסיפור שלכם, תשנו את החיים שלכם. אז בכפתורים הרגשיים האלה, שווה לשים לב מה הפרשנות שלי, מה הסיפור שלי שגורם לי כל כך להתעצבן. השאלה הזו, לשאול את עצמי כשאני כל כך, אח, באותו רגע זה קשה. אבל דקה, שתיים, שלוש, חמש דקות אחרי זה, למה התעצמנתי כל כך? על מה לחצו לי? בסדר? אז זה דבר שני. ודבר שלישי, לספר לאנשים בדוגמאות ובהמחשה כמה הם גדולים. נראה לי מהמם, לא להתאמן על שלושת הדברים האלה, אנשים מסודרים. רגע, אז שאנשים, ככל שהם ישאלו את עצמם למה אני התעצבנתי, הם יוכלו בסופו של דבר לשלוט על ההרגש הזה, כשזה קורה? כן, אני יכולה להגיד לך שאני מגיעה למצב שאני קצת מתבדחת על עצמי? אני אומרת לעצמי, עוד פעם הכפתור הזה שלא מעריכים אותך, לא רואים אותך? יאללה, יפעת, באמת. זה מצחיק, כבר קצת מבדר אותי. <מת> אני הרי לא בת חמש יותר. אני קצת יותר גדולה מזה, אפילו הרבה, ואני, וזה קצת, יש בזה משהו, לא לצחוק על עצמך, על עצמך אבל עם עצמך, כן? איך הילד הזה בן חמש שלא ראו אותו ולא, ולא אהבו אותו, איך הוא עדיין שולט עלינו, וכשאנחנו מסתכלים על זה פעם אחר פעם, אפשר קצת להכניס הומור, לא טוב, זה טוב להכניס הומור, נכון? נכון? זה עוזר, משחרר לחץ. <אז>, אז כן, ככל שאת מודעת, הכפתור הוא, הוא לא השחקן היחידי. יש עוד שחקנים, ואת תראי תנועה בעוצמה, כן. אני מוצאת לפעמים שיש אנשים שכל כך יודעים ללחוץ על הכפתור. נכון, נכון. והרבה פעמים אנשים אומרים לי, וואי, אני נראית כזאת רגועה. ואני אומרת, יואי, יואי, אם הייתם רואים אותי כשאני מתפוצצת. וזה הכפתור. זה הכפתור. כן. ואחר כך אני אומרת לזה, איך אני יכולה לשנות את זה? וזה פעם אחרי פעם. אבל באמת, כמו שאת אומרת, אולי זה, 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 זה לשאול את עצמי לחקור, לעשות uh, חקירה פנימית. כן, זה מה שביירון קייטי אומרת, את יודעת, היא מדברת על לחקור. כן. לבוא בסקרנות ובאי שיפוטיות כן. ובחמלה. ומה אה, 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 שנקרא לשעת חירום, פסק זמן, לא להמשיך את השיחה כשאתם נסערים בשום אופן. ונשימות, נכון? מהעולם הזה של הפיזיולוגיה, את, אתם יודעים כן. מה, נשימות עמוקות לבית החזה, להרגיש את הלב שלי, כן? לנקות את ההורמונים של הסטרס בדרך הזו, מאוד עוזר. אז שילוב של הדברים האלה, אני יכולה להגיד לך שאני ג'ינג'ית כזה, אז אני יכולה להתעצבן מהר. באופן משמעותי, הקטנתי את כמות הפעמים שאני מתרגזת בחיים. משמעותי? זה, זה עדיין קורה. אני בת אדם, כן. אבל משמעותי. אז תספרי לנו על מקרה מיוחד שקרה לך hmm. במהלך הקריירה. כן, אני חושבת ש... שהסיפורי משפחה הם תמיד הכי מיוחדים, כי הם משני חיים, בסדר? וכמו שאמרת, הרי כל הכפתורים האלה זה מהילדות. בדיוק, כן. ממש. עכשיו, צריך לזכור שאני לא מטפלת, זאת אומרת שהתהליכים שאני עושה הם לא מאוד עמוקים ולא מחזירים אנשים לרפא פצעי ילדות. אבל הם נותנים להם אפשרות להתנהל uh, בצורה יותר, איך נקרא לזה, מקדמת, כן? עם פצעים שקיימים ויש להם מקום לעבודה אחרת, יותר עמוקה אם הם יבחרו. כן, יפה, תראי. כי, כי לא תמיד בוחרים, בדיוק, לא, לא, לא תמיד כולם כצרתים. רוצים, כן. כן. אז, אז אני אספר לכם על אירוע אה, שבאמת נשאר לי במחשבה, כי הוא, הוא מאוד <laughs> משמעותי. משפחה שבין אה, האחיות והאימא הייתה מחלוקת מאוד מאוד גדולה לאיך איך לטפל באבא. מאוד מבוגר שהיה חולה במשך שנים ארוכות, המחלה מאוד קשה, בשביל הצ... פרטיות, אני לא אתן אינפורמציה שאם הם שומעים שלא, אתה יודע, נשמור על הפרטיות. והוא נשאר בבית בטיפול ביתי, משה מאוד חריג, במחלות כאלה בדרך כלל מאשפזים במקומות סיעודיים, הרבה מאוד שנים, עד שזה הגיע למצב שהאימא לגמרי נגמרה. והוא היה נהיה מאוד מאוד אלים ומאוד מאוד בוטה, והם החליטו להעביר אותו ל... למקום סיעודי, שזה היה משבר מאוד גדול למשפחה, אתם מבינים? זה... והיא הכניסה מתח מאוד גדול בין חלק מהאחיות שהיו נגד המהלך לחלק שהיו בעד, כאילו בעד האימא, בעד האבא, בעד כל הדבר הזה. עד רמה של קרע בין האחיות סביב האירוע הזה, יחסים מורכבים עם האימא סביב האירוע הזה, תלוי מי בעד ומי נגד, כן? ועבר לדור השני, זאת אומרת שהבני דודים לא מדברים. כבר אין אירועים משפחתיים ביה... לא טוב, בסדר? ואז הם הגיעו לגישור, ובכמה פגישות בודדות, כי זה לא טיפול, זה לא עבודת עומק, כן? יצרנו שיחה שמאפשרת לכל צד לראות את נקודת המבט של הצד השני. כשהאמירה בגישור אומרת שכל נקודת מבט היא לגיטימית, אין צודק ואין טועה, אנחנו צריכים למצוא פתרון שמכבד את נקודת המבט של כל הצדדים. זה מנטרה גישורית, זה, זה, ככה הגישור עובד. הוא פשוט עובד כך, הוא מחזיק את זה בחדר. והגענו לפתרונות, זאת אומרת, קודם כל הגענו לאפשרות שכל אחד יכל להציג באופן חופשי וללא הפרעות את נקודת המבט שלו. וללא שיפוטיות, זה מאוד קשה. אבל צריך מישהו שיחזיק את זה והמגשר מחזיק את זה, בסדר? ואז הגענו לפתרונות, שכולם יוכלו לחיות איתם, אוקיי? Okay? ואני מספרת את הסיפור הזה, כי ממש זמן מוגבל, אולי חודש אחרי סיום הגישור הזה, האבא נפטר. והם הזמינו אותי לשבעה, אני בדרך כלל לא שומרת על קשר עם מגושרים, זה, זה בדרך כלל זה לא קורה, כן? אבל הזמינו אותי והגעתי, ויצא לי לראות אותם במצב הטבעי שלהם, וכל כך התרגשתי לראות את הילדים שלהם מדברים. כי הרי הם לא דיברו, הילדים שלהם כבר בוגרים. את הבני דודים יושבים בשבעה, כולם ביחד, ומדברים אחד עם השני, ואני יודעת שבלי הגישור... לא סביר שזה היה קורה, אתם יכולים לדמיין שבעה כשהמשפחה לגמרי קרועה? ואיך זה נראה עכשיו כשהצליחו לבנות דרך שתכבד את כל הצדדים? וכמה חשוב לילדים לראות את הדוגמה הזו. כן, כן, אפרופו, איך אנחנו יכולים להראות לילדים שלנו. משקף להם. ממש. יפעת, מה בשגרת היום-יום שלך מרגיש שפשוט לחיות בריא? כן, אני, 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 אני אגיד ש, שלייצר מערכות יחסים מיטיבות זה משהו שאני יחסית מיומנת בו, בסדר? אבל אני גיליתי שלייצר חיים מיטיבים גם בתחומים אחרים, אני צריכה עזרה, בסדר? במערכות יחסים קל לי, זו המיומנות שלי, אבל לא בכל מקום קל לי. בבריאות למשל, או בפרנסה למשל, או בכל מיני מקומות שאין לי סט של כלים מאוד מאוד עשיר. אז מה שאני עושה, ואני מאוד מקפידה על זה, זה לעשות מדיטציה יומית יחסית ארוכה. זאת אומרת, זה ינוע בין חצי שעה עד אה, שעה ואפילו שעה וחצי, שזה זה להקדיש זמן לזה, כן? מדיטציה שבעזרתה אני לומדת איך לייצר את העתיד שאני רוצה. ואני חושבת שכבר קצת נהייתי מכורה. אני מרגישה, אפרופו אנשים שעושים ספורט ולא יכולים בלי. שבלי זה, אני מרגישה שכמו שאני מלמדת אנשים לייצר מערכות יחסים, זה מה שמייצר עבורי את המציאות, ואני לא רק תגובה למה שקורה, אני גם היוצרת שלה, אז. זה משהו שאני מאוד מקפידה עליו, והתחלתי בקטן, וראיתי איך התודעה שלי מתרחבת ומאפשרת לי להיות שם לאורך זמן. אני מאוד מאוד ממליצה על זה. מקסים, זה גם שומר על הנפש מאוד, הנפש מאוד, בריאה. מאוד, מאוד חשוב. Okay. תספרי לנו על איזה רגע מאושר שקרה לך השבוע או בשבועות האחרונים. אז, אז סיפרתי לכם שאני מלמדת ילדים, נכון? אמרתי לכם. כן. ואני חושבת שזה, אני חושבת שאם נסתכלת על כל העבודה שאני עושה, זו העבודה שנותנת הכי הרבה אושר. כשרואים ילדים בכיתה ד', יושבים ואומרים, אין אמת אחת, זה עניין של נקודת מבט. ואומרים, מתחת למילים קשות, יש מחשבות, רצונות, ויש בקשות. ולא רק אומרים את זה, יכולים להסתכל לסיטואציות uh, בתוך החיים שלהם קונפליקטואליות, ולהסתכל רגע מתחת לפני השטח, ולהביא אמפתיה לסיבות ולצרכים של אנשים מסביבם. כשאני רואה את זה קורה, ואני רואה את זה קורה פעם אחר פעם, אז זה, אין דבר יותר משמח מזה. אני באמת מאמינה שבצורה הזו, בעוד כמה שנים נוכל לראות מציאות במדינה שונה. באמת. אמן. אני ממש, אני מאמינה, בסדר? אני, אמונה זה אמונה, כן? Evet. אז אני ממש ממש מאמינה, ואני חושבת שזה מ, הכי ממלא אותי. כי כשאתה יוצר את זה בדורות הצעירים, שהכפתורים פחות אוחזים בהם, וכל התסביכים, כן? יש סיכוי שנביא משהו אחר. קודם כל להם, שיהיו יותר מאושרים, אני רוצה שהם יהיו מאושרים, וגם למיומנות העתידית שלהם כאנשים מבוגרים. אז בעבודה שלך את חווה את זה ככה על בסיס די קבוע. כן, כי כן. כן, אני מלמדת המון, ואני עובדת כן. עם ילדים המון, והם קולטים מהר, ומרגישים את הערך מהר. כן, זה כיף מאוד. איזה גילאים את עובדת? הם הכי צעירים היו בכיתה ג' והכי מבוגרים בכיתה י'. ואני, במיוחד בבית ספר יסודי אני מלמדת, אבל אני מאוד מאוד אשמח לעבור גם לחטיבה ולתיכונים, כי אני חושבת ש... תקשיבו, זה כלי... מדהים בגיל ההתבגרות בכלל, היכולת לקבל את מה שאני רוצה מבלי להיות אגרסיבי, בצורה בלתי... להיות חכם. אני אומרת להם להיות חכמים, וחכמים עבור עצמם, עבור החיים שלהם, עבור מערכות יחסים. זה כיף עצום, לא? זה כיף עצום לתת את זה לילדים שלנו. יש לי מלא שאלות אלייך. באמת? נצטרך להזמין אותה שוב. יפעת, תגידי, איך אפשר להגיע אלייך, למצוא אותך, לעקוב אחרי דברים שאת עושה? אז, אז בעצם יש לי שני כיוונים מרכזיים. אני היום עובדת במיוחד עם קהילות כמו קיבוצים למשל, עם מערכות חינוך, הרבה במערכות חינוך. אז מ, מי מהמאזינים אה, שהוא אומר, וואי, יש בלגן אצלי בבית ספר, אני חייב שמישהו יבוא ויעזור, כן, בין הורים למורים. למורים אז אני עובדת הרבה במערכות חינוך וגם אה, בארגונים, ולכן ה-point of contact המרכזי שלי הוא ה-linked in, בגלל כל העולם הארגוני יותר. אבל מה שכן, בגלל שאני מלמדת הרבה מאוד שנים, החלטתי כבר לפני שנה וחצי לייצר תוכנית דיגיטלית שאימונית, זאת אומרת, היא מאפשרת לימוד עצמי באופן פרקטי, כן? שנקראת תקשורת זוגית ומשפחתית שעובדת. אז אני, אני כבר כמעט לא עושה עבודה לא אימונית ולא גישורית במישור המשפחתי, כבר כמעט ולא. ממש מעט מאוד, בסדר? אני עדיין חושבת שאנשים יכולים ללמוד המון בעצמם, בטח בעידן שלנו, שעידן הלמידה העצמית הזו, ואני אשמח אם בהקשר של הפודקאסט שלכם יהיה איזשהו קישור. כן, אנחנו נוסיף קישור לתוכנית, בטח. כי זה, זה משהו שאנחנו יכולים לעשות את החיים שלנו הרבה יותר טובים, גם בלימוד עצמי. זהו. נהדר. תודה רבה, יפעת. בשמחה רבה. באמת, אני הייתי רוצה שתבואי עוד פעם, כי אני אכין דווקא זה עם שאלות. כן, ואז <laughs> אני אענה תשובות, <laughs> אה? כן, בסדר. או שניפגש או... או... לקפה. כן, בדיוק. אה? ונחשוב ביחד, דרך. הכי טוב לחשוב ביחד על תשובות. כן. הם לא אצלי, הם לגמרי. קיימות, בסדר? <laughs> נכון, נכון. ותודה גם לכם, מאזינים. נתראה בפרק הבא. אפשר למצוא אותנו ולכתוב לנו בדף הפייסבוק פשוט לחיות בריא, פודקאסט על בריאות גוף ונפש. וכמובן, ספוטיפיי, אפל מיוזיק, גוגל פודקאסט ודיזר. אם אהבתם ואתם חושבים שהפרק יועיל לקרובים אליכם, אז שתפו. זה יעזור להם ויעודד אותנו להמשיך ליצור תכנים מעניינים שיסייעו לכולנו פשוט לחיות בריא.